משהו על העתיד? על שאת העתיד? רואה אותו? אני לא רואה אותו, על זה העבודה. רקדתי בבת 7 שנים. אני מרגישה שזה מאוד עזר לי בחזרה הזו לכאן ככוריאוגרפית. כשמבקשים ממך ליצור לאנסמבל בת 7, קודם כל מבקשים ממך ליצור לקבוצה של צעירים שהם סופר מוכשרים. ועניין אותי לקחת את הנעורים, את התשוקה, את החיות, ובעצם לבדוק מה קורה בתוך העולם שלנו שקורס. יש שם איזה משהו שהם יודעים על העולם, כי הם נולדו לתוכו כשהוא כבר היה בתוך איזשהו מצב כזה, שאני מרגישה שאני לא יודעת ולא מבינה. אבל בהחלט כאילו ההזמנה הזו הפנתה אותי אל עבר נעורים והמצב שלהם. אני מרגישה שאנחנו בבוץ כחברה, כבר מלא שנים. זה בשבילי דימוי שמיד מפעיל אותי. וגם זה פשוט מעניין פיזית. המקום של שיפוע הוא מעניין פיזית. הרמפה הזאת, זה נחמד לעבוד עם משהו חדש. עם רקדן שעובד כשהרצפה עקומה. אני אוהבת שהגוף לומד משהו חדש מעבר לגבולות המוכרים לו. הנה, זה משהו שמגיע מגגה ומיועד. אני אוהבת שעם כל עבודה אני לומדת משהו חדש כיוצרת. אז בעבודה הזו, לא יודעת, למדתי פרקור. והם גם. We're here working on the work of Basmat. First of all, we have this kind of huge object. So right now we're like trying to figure out how to play with it, how to use it. We do want to relate to her image and her kind of magic that she wants to put on stage. Connects it a lot with the idea of being playful and relating to new ideas and finding ourselves in different forms and formations. And I feel like we do have a lot of freedom here in this space with Basmat. זה מאוד מעניין השאלה הזאת. איפה נהייתי יוצרת? נהייתי יוצרת ביום הזיכרון, נראה לי 1990 או משהו כזה. גדלתי בקיבוץ בצפון. אמא שלי באה עם איזה דיסק של אריק איינשטיין, ואמרה לי, השיר הזה, זה היה נראה לי לבכות לך או משהו, שאת צריכה לעשות לו ריקוד ליום הזיכרון. ונורא התביישתי ולא רציתי, והיא הכריחה אותי. והתאהבתי בזה. אז מאז לא הפסקתי לרדוף אחרי התחושה הזאת שמשהו שאני עושה נוגע באנשים. הערב הזה הוא ערב משותף שלי ושל רוני חדש, זאת אומרת יש יצירה שלי ויצירה של רוני חדש. אני מאוד מאוד אוהבת את רוני כיוצרת, מאוד מעריכה אותה. אני חושבת שזה ירגיש כמו ערב של קצוות, ואני חושבת שזה חשוב, זאת אומרת, אני חושבת שרוני מביאה עולם ואני מביאה עולם, כן, והם מאוד שונים זה מזה.